אבל לפני כן, סרטון המתעד דוב קוטב גובע ברעב, צולם בצפון קנדה, והזכיר לעולם כולו שהתחממות כדור הארץ היא האיום הגדול ביותר על אוכלוסיית דובי הקוטב שהולכת ונחדת. זה הדוב שאתם רואים כרגע, ועכשיו אנחנו נגיד שלום לרועי גלי, צלם טבע, שהוא שם לו למטרה לעורר את המודעות הבינלאומית לנושא. שלום רועי. שלום. אז בואו באמת נראה שוב את התמונות העצובות האלה של אותו דוב, ואתה מצלם אותם ומתעד אותם לא מעט. עד כמה זה נפוץ באמת לראות דובי קוטב במצב כזה? אז לצערי הרב, רואים יותר ויותר דובים כאלה משנה לשנה, בגלל שינויי אקלים עולמיים, התחממות של האוקיינוסים, ובגלל זה אפשרה מוקדמת של קרח ים, דובי הקוטב לא יכולים לצוד. בלי קרח ים, דוב קוטב לא יכול לצוד. כמה משקל חסר לו שם? חסר לו, לדעתי חסר לו סביב ה-300 קילו של בשר וכלומר שרירים ושומן. זה הרבה כלבי ים. זכר מגיע למשקל של 700 קילו. נקבה בערך 350 קילו. איפה זה צולם? זה צולם בבאפין איילנד. אני מכיר את הצלם ואפילו דיברתי כבר זה. אני מכיר את הצלם, הוא חבר, כן. פול ניקלן, זה השם של הצלם, הוא צלם של נשיונל ג'וגרפיק, הוא קנדי. וזה צולם בעצם בבאפין איילנד, בצפון קנדה. בין קנדה לגרינלנד, אפשר לומר. שיש להניח שהדוב הזה מת? הדוב קוטב הזה הוא בסוף חייו. כלומר, אין ספק שהוא לא אכל כבר חודשים רבים, ואתם רואים שהוא כבר הגיע כאן לידי שהעיירת דייגים נטושה. הגיע אל בני אדם, השם מסיבת. לא, זה עיירת דייגים נטושה. הוא חפר בזבל לחפש הזדמנויות אוכל, הוא לעס מושב של אופנוע שלג, וראו את זה בפה שלו, והוא ירק את זה החוצה. וזה קורה בגלל... בגלל שהוא רעב, הוא מנסה כל דבר, העיקר להכניס משהו לפה שלו. בגלל ההתחממות, בגלל ההפשרה המוקדמת יותר של קרח הים. זה גורם ל... בדיוק, זה גורם לכמה שיותר, ליותר ויותר רעב. ופול מספר גם שכל הצוות שהיה איתו שם, בכו. מחו דמעות שהם היו מול זה, וזה קשה מאוד לראות. בוא נראה תמונות קצת יותר יפות, התמונות שאתה מצלם בדרך כלל אירועי. אז אני מגיע לקוטב מספר פעמים בשנה, כל שנה. אני שגריר של גרינפיס לקוטב, ולכן אני גם מצלם דובי קוטב, ובשאיפה היא גם בתמונות מאוד מאוד מחמיאות. אז הרוב נראים ככה? הרוב לא מעורבים? הרוב נראים ככה. אם הרוב היו נראים מעורבים, אז מה שנקרא, הדוב הקוטב שראינו כנראה כבר לא ישרוד. אוקיי, ודובי הקוטב ככלל, המדענים חוזים שהם לא ישרדו את המאה ה-21, וש-75% מהם ייעלמו לפני שנת 2050, אולי אפילו לפני כן. נורא. יש שאלה, העובדה ששטח הקרחונים הולך ומצטמצם, כן. לא אומרת שהם פשוט מתרכזים בפחות מקום, כי... בוא נגיד את זה ככה, זה אומר שהאוכל שלהם, כלבי הים, נודדים לאזורים אחרים צפוניים יותר, איפה שיש עדיין יותר קרח. יותר מזרחה, והדובי קוטב האלו כנראה ייעלמו. כלומר, הם לא יכולים לנדוד בעקבות כלבי הים. הם נודדים, אבל לא מרחקים כאלה גדולים. דוב קוטב יכול לשחות 100-150 קילומטר בשחייה אחת, אבל לא יותר מזה. וכלבי הים הרבה יותר מהירים וקשירים. כלבי הים, כמובן, הוא חייב לצאת אותו תוך כדי שכלב הים בא לנשום אוויר. זה ההזדמנות של הדוב קוטב. אני רוצה לשאול אותך, אבל אני די מבין מה מושך אותך לדובי קוטב. זה החיה הכי אנושית. היא מאוד שיש, אנושית. אולי לא כמו קופים, אבל יש לו מבט אנושית. של בן אדם. לכל דוב גם יש אופי אחר. כלומר, אני מאוהב בדובי הקוטב, אני מצלם אותם מ-2012. שמה האופי שלהם, תאר לנו? יש דובי קוטב שהם מאוד פחדונים, ואז הם בורחים. יש דובי קוטב אגרסיביים, יש דובי קוטב נחמדים, אדישים, סובלניים. כמו בני אדם. כמו בני אדם, יש כאלה ויש כאלה. יש את האלפות. אלפא מייל, שהם הכי מפחידים. להיזהר מהם. בדיוק, כשאתם רואים דוב אלפא, כל הדובים בסביבה יפנו את האזור. עכשיו, דובים זכרים ינסו להרוג גורים של דובות קוטב. כי אם הוא הורג את הגורים, אז הנקבה נכנסת לייחום, ואז היא תזדווג איתו. אוי, זה דרך נורא... זה כמעט כל הטורפים ככה, כלומר, זה דרך נורא במבט אנושי, אבל הטבע הוא הטבע, זה לא שזה עניין של מוסר. מתי אתה נוסע לדובים פעם הבאה? באפריל אני נטס לשם פעמיים, ביולי אני נטס לשם עוד פעם, ובאוגוסט אני נטס לקמצ'טקה. ככה דוב איתך. איך דוב עוד לא היה? דוב עוד לא ראה דוב. משהו. אז זה נאמר... בשורה התחתונה צריך להיות יותר אקולוגים בשביל דובי הקוטב, לפחות בשבילם. נכון, ואני מאוד מנסה שכולנו נתאהב בהם, כמו שאני אוהב אותם. שנאמר דוב טוב, הכל טוב, נכון? בהחלט. רועי גליץ. תודה. תודה רבה לכם.